אוקיי? מתי יש הבדל משמעותי לטובת הניתוח? בשישה חודשים. כמה זמן זה מחזיק? מה ההבדל? 10 בסקאלה של 100? 15? לא משמעותי במיוחד, אבל בסדר. אז יש ספר מצוין של איין הריס, שאמיר פה, אמיר לא הגיע. כתב לי בוואטסאפ אתמול שצריך לשרוף את הספר, אז בסדר, אפשר לשרוף. אמרתי לו חזרה שבוואטסאפ, שמקום ששורפים ספרים, ישרופו גם אורתופדים. ואם ניתוח עוזר רק לשישה חודשים, אז באמת אין הצדקה לעשות את ה-CT או את ה-MRI, כדי לראות אם יש או אין פריצת דיסק או משהו אחר. Neuroplasticity. Neuroplasticity זה מושג מאוד מאוד חדש וסקסי, אבל אנחנו יודעים את זה. ספר החינוך, אחרי המעשים נמשכים הלבבות. כל מי שלומד נהיגה או למד נהיגה יודע שיש החזרים שלומדים אותם. הגוף יודע ללמוד, אנחנו לא חושבים על כל דבר שאנחנו עושים. אותו דבר מי שעושה סקי, והחבר'ה, חלק מהאנשים בארץ הם מלמדים, קוראים לזה זיכרון שריר. אז חבר'ה, השריר לא זוכר, אבל זה המושג הזה שאנחנו מכניסים דברים ואנחנו לומדים אותם ומשננים אותם, וגם פיין אנחנו לומדים אותו ומשננים אותו. אז זה השקופית הכי יפה, תראו את הצבע. תראו, אשתי נתנה לי אותו. זה תמיד עושה טוב. האנרגיה זורמת אל המקום בו תשומת הלב מתמקדת. אוקיי? אם אנחנו מתרכזים במשהו, או חושבים על משהו, זה קורה. נחמה עברה להיות מדריכת NLP, אז מי שזה מעניין אותו, אני יכול להסביר אחר כך מה זה, אבל זה כל מיני דברים שקשורים למוח. וזה בהחלט רלוונטי פה. אנחנו יודעים שאם אני פתאום מתחיל לחשוב, אולי אני אקנה טסלה? אז כולם מסביב, אני רואה טסלות, כולם נוסעים בטסלות. ואם אני בהיריון, אז... וואו, כולם בהיריון מסביב. איפה שאנחנו חושבים, מה שעובר לנו במוח, אנחנו עובדים על זה. אז בואו נסתכל על ה-classic quantification, יש לי עוד 5 דקות, בסדר, אני כמעט עומד בזמנים. אז יש לנו את האיש הזה שהולך להיות עם כאב כרוני, נכון? מר כהן, בן 38, מה קרה לו? נפס לו הגב, נורא פשוט, נכון? ומה הוא עושה במקרה שלנו? הוא הולך לרופא שלו. היי ג'ון. הולך לרופאה שלו, ובוא נניח שהרופאה שלו היא מצוינת, נכון? היא רופאה מצוינת, היא יודעת שלא צריך להמליץ מנוחה, לא תמשיך עם החיים שלך, ולא צריך תרופות. טוב, אם אתה רוצה תיקח משהו, אבל זה לא האישו. והיא לא שולחת לשום דבר, ומסבירה לו, והוא אומר, כמו שהילדונת אז בהתחלה, משהו זה בעצם. אז אחרי שהייתה רופאה מצטיינת, בעיני כולנו, היא פתאום אומרת, אבל just to be on the safe side, בואו נעשה איזה בדיקה. אז בדיקה. איזה בדיקה? מה הבדיקה עושה? anxiety. מה הבן אדם שם חושב? רגע, מה היא חושבת שיש לי? והיא לא אומרת לי גם. בטח חושבת שיש לי איזה סרטן. יכולה שפה זאת רושמת חופשת מחלה. והפסקת פעילות, כי הוא מוטרד, כל מי שמוטרד מפסיק לעשות פעילות. זה דבר ראשון שהוא מפסיק לעשות. אנחנו עצלנים, כולנו עצלנים. ברגע שמשהו לא בסדר, יש תירוץ, לא עושים פעילות. אז היא שלחה אותו לסיטי. ובסיטי כמובן, מישהו פעם ראה פה סיטי שכתוב 4 אותיות, תקין? אז הוא חוזר אליה ומגיע אליה, והיא, אז, וואו, יש לך פריצה, לך לאורתופד. אז הוא זה. ואני לא רוצה להיכנס לכל הספרות הזאת על האכזבה מהביקור אצל האורתופד. אבל יש על זה ספרות. בעיקר של החברה של נועה בן עמי, תמר פינקוס מלונדון. אבל בואו נסתכל רגע מה קורה פה. בואו נסתכל על התהליך רגע. יש לנו את האיש בסוף. למה הוא יפתח קרוניק פיין? בואו נסתכל כמה זמן. לוקח שבוע עד שהוא מגיע לרופא משפחה, בטח 3 שבועות הוא מגיע לסיטי, עוד שבוע עד שהוא מקבל את התשובה, עוד חודשיים עד שהוא מגיע לאורתופד, אולי קצת פחות, אולי קצת יותר. מה הוא עשה כל התקופה הזאת? Neuroplasticity, נכון? התאמן בכאב. ראיתם כמה שבועות זה? 13 שבועות, זה 3 חודשים, נכון? התאמן בכאב. אוקיי? כמה זמן לוקח ללמוד לנהוג? הרבה יותר, לא תמיד. 3 חודשים אימון בלכאוב.
אז אם אני מסכם גורמי סיכון לקוניפיקיישן, רגשות שליליות, כעס, חרדה, מיקום שליטה חיצוני, שכחתי אחד בזה, נזכרתי בזה בבוקר בדרך לפה, התעסקות. ככל שנתעסק יותר בכאב, ככה הוא יתגבר. ככל שנתעסק פחות ונעבור לדברים אחרים, ככה זה. פעולות הרופאים, מילים רעות, דימות, מנוחה, ניתוחים, תרופות, גישת אני אטפל בך. אנחנו חברים, אני מזכיר לכם, כאב זו תחושה. אני הלכתי לבית ספר לפואה ב-1978 ולא למדתי איך לטפל בתחושות. למדתי איך לטפל במחלות, לא בתחושות. זה לא תחום העיסוק שלי, אם יש מישהו פה שיודע לטפל, אני לא יודע, אני אורתופד. ניאופלסטיסטי דיברנו, וכל דבר שיודד את החולה ללכת על האינסטינקט הבסיסי שלו, לחשוב שמשהו מקולקל אצלו, יעזור לו לפתח כאב כרוני. ניאופלסטיסטי, יש חדשות טובות. אפשר להשתמש בזה בצורה חיובית, צריך לדעת איך, יש אנשים פה בחדר זה שיודעים, אני פחות, אבל תודה רבה.